שמי דכנר יצחק ואני מייצג את אתר ביקורת שופטים. הנושא בו נדון היום הוא חוסר התייחסות של עובד ציבור, ובמקרה שלנו עובד ציבור עם תואר של נשיאת בית המשפט המחוזי בחיפה, הגברת בלה גילאור. ברצוני לקרוא לפניכם מכתב שכתבתי לשופטת הנכבדה. לכבוד נשיאת בית המשפט המחוזי בחיפה, מכתב גלוי. הנידון, תגובתך למאמרים המפורסמים באתר ביקורת שופטים. השופטים וסרקרוג, ברסלב, גריל וסלע וגרשון פעלו בניגוד לכללים והחוקים המשפטיים בצורה של שפיטה דיקטטורית. להלן שתי דוגמאות. 1. השופטת שולמית וסרקרוג, המבינה בבנייה, קבעה כי הבנייה המשותפת ברחוב אג 67 חיפה דניה הייתה מזערית, 20,000 ש"ח לכל משפחה. שמאי ומהנדס מוסמך קבע כי הבנייה המשותפת לכל משפחה היא 313,000 ש"ח, סטייה של 1,450% בין קביעת השמאי לקביעת השופטת. גיבוי לפסק הדין של השופטת על ידי השופט דנציגר אינה חותמת של כשרות. אני מציע לך לעשות טיול לרחוב אג 67 ולקבל מושג על היקף הבנייה המשותפת. 2. השופטת שולמית ברסלב הייתה מודעת, ואני מדגיש, הייתה מודעת, כי קיבלה תצהיר שקר, אולם נמנעה ביודעין, ואני מדגיש, ביודעין, לציין זאת. השופטים גריל, סלע ועודד התבקשו להתייחס לנושא תצהיר השקר, אולם התעלמו מבקשתי. אני פונה אלייך בתור ראש המערכת המשפטית בחיפה כדי שתהיי מודעת לנעשה במשמרת שלך. ברור שקשה ולא פופולרי לפעול נגד המערכת שבו את מתפקדת. קל יותר להתעלם מהעובדות המטרידות ולהמשיך את השגרה. קשה יותר ללכת נגד הזרם. אני מקווה שיהיו לך את הכוחות לשנות ולתקן. בכבוד רב, דכנר יצחק. את המכתב שלחתי באימייל, וכן לכל מספרי הפקס של בית המשפט. עד היום טרם קיבלתי תשובה. השופטת הנכבדה עם התואר הנכבד היא עובדת ציבור. חובתה אליי, האזרח, היא להתייחס למכתבי. חוסר התייחסות למכתבי מעיד, במקרה הטוב, על חוסר נימוס וצפצוף על האזרח. במקרה הפחות טוב, הדבר מעיד על סיבות נסתרות ויחסים אינטרסנטיים של שמור לי ואשמור לך, שקיימים בין הנשיאה בלה גילאור לבין סגניה שולמית וסרקרוג ויגאל גריל. את ההשראה להצגת עובדה זאת של יחסים אינטרסנטיים קיבלתי מכתבת וידאו של העיתונאי מיקי רוזנטל, כתבת וידאו שכותרתה תככים בין שופטים בבית המשפט המחוזי בחיפה. ואני ממליץ לכם בחום לראות כתבה זאת. לסיום, רבותיי המאזינים, אנחנו האזרחים צריכים להילחם על זכויותינו ולא לאפשר לשופטים עם אוריינטציה דיקטטורית לנהל את משפטנו. קשה מאוד לשנות כיוון, אבל בסופו של יום
אם אתם תשלחו תגובות וידאו ועוד מאמרים, נקבל צדק משפטי לא אנו זכאים. ותחשבו על זה. תודה.